י"ח, תשע שורות לפני הסוף. ועל אחת כמה וכמה שאחרי הרכוש הגדול המפורט שרכשנו לנו בהיסטוריית עבודתנו ונידודנו, לא נוזיל עוד את ערכנו הפוליטיים, שהפוליטיקה הלאומית השלמה שלנו בארץ ישראל תבוסס אך רק על יסודה, על תוכנית השאיפות והאידיאלים אשר ביסודה של אותה הפוליטיקה הגדולה שלנו, הפוליטיקה האלוקית. זה המאמר על הפרק. מסילת ישרים, איך בונים מדינה? איך עושים תחיית האומה וארצה על פי תורתה? איך מצרפים תחיית הקודש לתחייה הלאומית? המאמר הראשון, התרבות הישראלית, כלומר מהות נשמת עם ישראל, אמונת עם ישראל, התוכן הרוחני של עם ישראל, זה המאמר הראשון, כללי, עליון, מקיף דורות ועולמים. מאמר שני על הפרק, התרגום לעניינים של היום. מאמר ראשון, הם נכתבו באותו זמן תפרשיין ג', מאמר הראשון מופשט, עליון, כללי. מאמר השני, השלכות מעשיות לאור המאמר הראשון. אם כן, הוא הולך ומסביר בשפה המובנת לכל מה צריך להיות האופי של המדינה הזאת, שאז היו ויכוחים בקונגרסים הציונים, כולם בעד שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, כולה על מה לא פליגה, במה היא כמפלגה, באופי המדינה. וכידוע, הוויכוח הזה נמשך גם אחרי קום המדינה, ועד עצם היום הזה, מפלגות כאלה, מפלגות כאלה. אם כן, על אחת כמה וכמה שאתה, למה אחת כמה וכמה, מה יש אתה אחרי הרכוש הגדול המפורט שאחר שתמיד בהיסטוריית עבודתם ידודנו. עכשיו אנחנו בעל ניסיון, אנחנו לא נולדנו אתמול, אנחנו לא ביציאת מצרים, אנחנו לא במתן תורה, התנסינו 3,000 שנה ויותר בסוגיה הזאת, עם עליות וירידות ומשברים וטעויות והצלחות, כמו כל דבר שאדם לומד דרך ניסוי ותעייה. אז רכשנו
הרבה רכוש, הרבה ניסיון, דרך השלילה גם. זה חורבן בית ראשון, בית שני. ונידודינו, גם בגלות, התבררו לנו דברים דרך השלילה. מה זה עמים אחרים? ומה זה אנחנו? לא נוזיל עוד את ערכנו הפוליטי. הפוליטיקה שלנו, אנחנו לא מתפשרים. לא מתפשרים. אולי בהתחלה כן, כמו תינוק, מתפשרים. אבל עכשיו הוא כבר במצווה, עכשיו הוא כבר הגיע להתבגרות. הוא לא יכול להתפשר. תינוק טוב נו, הוא שטח עליו בלי לברך מורה נפשות. בסדר. סבלנות. אבל עכשיו לא. לא נוזיל. לא נתפשר. בקונגרס הם הציונים. הרוב רצו מדינה חילונית. החרדים החרימו את הקונגרס הציוני בגלל זה. ולא השתתפו בתנועה הציונית. המזרחי נקט דרך של פשרה. כן ולא, ולא וכן, ונראה. אבל לכאורה הוא צודק. לא צודק. למה צריך למניף את הדגל? גבוה, גבוה, גבוה. למעשה צריך להתאזר בסבלנות. אבל לא להציב לפנינו אידיאל בזול. ספר מסילת ישרים. המטרה שלנו זה חסידות, אבל זה גבוה. בסדר, תלך לאט לאט. אבל תגיד שזה לא המטרה. לא נזיל עוד את ערכנו הפוליטי, כי קודם הייתה הוזלה. כולם מכירים מה קרה בזמן בית ראשון ובית שני, יודעים שהפוליטיקה הלאומית השלמה שלנו בארץ ישראל תבוסס אך על יסודה, רק על זה. הפעם אנחנו לא מתפשרים, אבל המזרח יתפשר, נכון? כותב על זה הרב קוק באגרות. אז הוא אמר להקים תנועה, דגל ירושלים של יהודים אשר פי שניים ברוחם, ירא שמיים, דבקים בתורה, ויחד עם זה ציונות וכו'. זה לא הלך. הקימו סניפים בהרבה מקומות, זה לא הלך. או כי עוד לא היו מוכנים, או מחוסר כוח ארגוני. צריך כוח ארגוני. ניסיון שלישי, מזרחי, דגל ירושלים, מרכז הרב. מרכז הרב, זה הצליח. תלמידי חכמים, רבים, עשרות אלפים, מאות אלפים, שהם דבקים בתורה ובמצוות, והם דבקים בחזון הגדול של התחייה ושל המדידה. ישיבת מרכז הרב, ועוד ישיבות עשרות עשרות שנולדו ממנה, ואנשים שהתפזרו בכל מול אורך בארץ, חלק רבנים, חלק עובדים,
אבל הנה הם ספוגים מזה, וזה לאט לאט חודר באומה, אצל הלאומים הדתיים, אצל הלאומים הדתיים הפחות דתיים, היותר דתיים, גם אצל החילונים זה חודר, וגם אצל החרדים זה חודר. בזמנו הרב קוק, הוא היה גנרל בלי צבא, עכשיו הוא גנרל עם צבא. גם גנרל בלי צבא זה שווה. כותב הספר, זה חודר, זה חורש את הלבבות ואת המוחות. הוא כותב באגרון, אנחנו צריכים להכשיר אצלנו את הזין המודרני, כלי הזין, הנשק המודרני, העת, העת. וזה באמת כך. אפילו בימינו שיש אינטרנט וכן הלאה, ברשתות חברתיות, זה לא מגיע לכוח של העץ. גם אדם לומד תורה, זה טוב לסכם, איך היה אומר הנזיר, קנה, ידים כותבים קנה, קנה לך חבר, הקנה הוא החבר שלו, של אותה הפוליטיקה הגדולה שלנו, שהיא ממלכת כהנים וגוי קדוש. הלא הפוליטיקה הישראלית שינה זהה לפוליטיקה של עמים אחרים. זה פוליטיקה וזה פוליטיקה, זה מדינה וזה מדינה, אבל זה בכלל לא אותה מדינה, אפילו שזה אותה מילה מדינה, אבל זה בכלל לא אותו דבר. שתי מילים אלו בעצמם, מדינת היהודים, הלא מביאות הן כבר דיין את האצילות האידיאלית, רוממות נפש וחשיבות ההכרה המצורפת להם. שתי מילים האלה, ספר, הנה העת של הרצל, מדינת היהודים. בעברית זה תורגם מדינת היהודים, אבל בגרמנית זה מגרמנית, יודנשטאט, מדינת היהודים, אבל באנגלית זה Jewish State, המדינה היהודית, בצרפתית L'État juif, המדינה היהודית, ביידיש Die Jüdische Medina, המדינה היהודית, ברוסית, לא יודע, בפורטוגזית, לא יודע, מספיק שפות. זה יותר חריף, המדינה היהודית. מדינת היהודים זה מדינה שיש יהודים. בסדר, אבל גם זה אומר הרבה. זה מדינה של היהודים. כלומר, המדינה צריכה להיות יהודית. ואיך זה נקרא? הכרזת העצמאות. מדינה יהודית. למה בגרמנית זה מדינת, זה לא מדינה יהודית? כי זה לא מצטלצל טוב מבחינת הסגנון. אבל באנגלית זה מצטלצל גם בצרפתית. בעברית
יותר טוב לומר מדינה יהודית מאשר מדינת היהודים. אבל זה לא משנה. זה אותו תוכן. כלומר, זה לא רק מדינה שגרים בה יהודים, מקלט, אלא המדינה צריכה להיות יהודית. שתי מילים אלו בעצמן, מדינת ישראל, לא מביאות הן כבר דיין. מספיק. הן מסכמות את כל המאמר הזה, עד 2, 3, 4, 5, 6, 6 דפים. אין כבר דיין, מביאות אין כבר דיין, את האצילות האידיאלית. אצילות, אידיאל עליון, מחשבה עליונה, קודש עליון, רוממות הנפש, וחשיבות ההכרה המצורפת. אף על פי שהרצל עצמו, כמובן, הוא לא היה בעד מדינה דתית. הוא לא הבין במה מדובר. חושב שמדינה יהודית זה מדינה דתית. לא נכון. אבל זה הרבה יותר. זה רוח השם, רוח התורה. ומכאן נושא הבא, גאולת ישראל. עם ישראל הולך ונגאל לאט לאט בתהליך ארוך. עכשיו נס. אם אנו רואים ביישובים בארץ ישראל, יחד עם תנועת התחייה והתארגנות הכללית בכל הצדדים, אשר בכלל ישראל התחלת די גאולה, הרי זה עצמו מביע כבר דיו את ערך חיינו ועבודתנו. המילים פוליטיקה ישראלית מסכמות את הכל. המילים מדינת היהודים גם. התחלת די גאולה גם. איך אתה יודע? אנשים שואלים, נו, מתי תהיה גאולה? איך נדע מתי גאולה? תראה ידידי, צריך להתעדכן, לא כל יום בחדשות, אבל כל 100 שנה אפשר להתעדכן. הגאולה התחילה לפני 140 שנה. אז לפני קצת יותר מ-30 שנה. איך זה התחיל? התחלת די גאולה? סנהדרין, צדיח את עמוד א', ואמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה שנאמר, ואתם הרי ישראל ענפיכם תיתנו, ופיריכם תיסעו לעמי ישראל, כי יקרבו לבוא. רש"י, כשארץ ישראל תיתן פריה ועין יפה, אז יקרא בקץ, ואין לך קץ מגולה יותר. אין מגולה יותר, אין, אין. אחד אומר, אני רוצה סימן גלוי. אז אתה קרא. אתה לא מאמין בגמרא. כי הגמרא אומרת לך, אין, אין. לא תמצא סימן יותר מובהק מאשר. רואים ביישובינו בארץ ישראל, גם ב-18. תן ברכה על פני אדמה, ברוך הבא שנים, ברוך הבא שנים, תקע בשופר גדל וחירותינו וסנס גבליותינו. אומרת הגמרא למה? מגילה י"ז עמוד ב' למטה, נו למה? אתם הרי עם ישראל, ענפיכם תיתנו, ברוך הוא לבוא. למה? למה זה מתחיל בזה? כי צריך מלא משהו לאכול. לא על הלחם לבדו יחיה אדם, אבל גם על הלחם. אם אין לחם, הכל נופל.
הרי ישראל פרם תראו, אז הם יראו, כי קרבו לבוא, מגיעים, אי אפשר לחיות ברעב, מדינה שאין מה לאכול, היא מתמוטטת. הרוסים, היה שם משבר חקלאי נורא, אישה עמדה בתור מחמש בבוקר עד שמונה בבוקר למכולת כדי לקנות לחם יבש בשוק שחור. אמרו לאמריקה, אם תמכרו לנו חיטה, בבקשה תנו ליהודים לצאת. יצאו יהודים, גם היום מלחמה, אוקראינה, רוסיה, הרבה חיטה בא מאוקראינה. זה יפגע בשוב, זה יפגע, זה כבר פוגע בכל השוק העולמי. אז קודם צריך שיהיה מה לאכול, תיתן פריה, לא, כמובן לא רק אוכל, צריך גם בגדים ובתים. אנחנו רואים ביישובינו בארץ ישראל, יישוב הארץ, הארץ נותנת פריה, כי סוסו מידבר וציה ותגיע לרבה ותבחר ככה בצלת, כי נפקעו כמה דור בערים בערבה. יחד עם תנועת התחייה, תנועה, מבינים מה זה תנועה? יש יהודי עולה לארץ, צדיק, 10 יהודים, 100 יהודים, 1,000 יהודים, אבל פה זה תנועה, זו התעוררות כוללת באומה הישראלית. תחזור לארץ, משהו באומה מושך לארץ ישראל. 10,000, 100,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000, 4,000,000, 8,000,000, משהו מושך נשמות כאלה, נשמות שמשתוקקות לארץ ישראל. חילונים, חרדים, וזה ארץ ישראל, זה תנועת התחייה. עלו לארץ 300 תוספותים, צלח הדין נתן אישור, 300 זה לא הרבה, וגם לא היה מה לאכול, וגם היו פוגרומים של ערבים, רובם חזרו. עליית החסידים, עליית תלמידי הגר"א, 800, 800 מספר הכי גדול. גם עליית רבי יוסף קארו וחכמי ספרד, כל אחד עולם. אבל זה לא התחלת שיבת ציון, תפרש ממא, התעוררות בכל העולם, זה נקרא תנועה, מזינה את עצמו, מכפילה עוצמה, מדליקה אחד את השני. אתה רואה תנועת התחייה, זה לא במקרה. אם אין תנועת תחייה, שום דבר לא יעזור. ארץ תיתן פריה, הגויים פריה. תנועת תחייה, דחף לאומי, לאומי הכוונה מדינה. חרדים עולים לארץ, אפילו בונים את הארץ, זה עוד לא לאומי, זה לא מדינה, זה קדוש, זה טהור, זה עליון, זה עוד לא תחייה לאומית. והתארגנות הכללית בכל הצדדים אשר בכלל ישראל, כלל ישראל בגלות, כלל ישראל כבוי במחסן, בהרדמה, מפוזר ומפורד, פה יהודי, פה יהודי, פה מחשבה כזאת, פה מחשבה כזאת, אלה אשכנזים, אלה ספרדים, אלה תימנים, אלה אתיופים,
אלה חסידים, אלה מתנגדים, אלה מודרניים, אלה לא מודרניים, אלה חילונים, כל מיני מיליונים של קבוצות קטנות. אפילו יהודים ירא שמיים, אין רב ראשי לעולם, אין רב ראשי לארץ, גם אין רב ראשי לעיר. פה, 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 זה לא כלל ישראל, זה פירורים, גזירה אלוקית. ופתאום מתעוררת תודעה, כלל ישראל, אנחנו עם, עם, עם ישראל, כלל ישראל. זה לא אומר שאין כל מיני גוונים, זה כזה, זה כזה, כזה, אבל אנחנו עם. שכחנו, בכוונה, אלוקית, שכחנו עם. עכשיו אנחנו לא עם. היינו עם, ידוע מה יצא מזה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. מורתי, נפסיק להיות עם. גמרנו. היינו נשואים, רבנו בצורה נוראה. לא, אתה תגור פה, את תגורי שם. אז שתירגעו. 2000 שנה, נרגעתם? כן. אפשר לחזור. אז התודעה שאנחנו כלל, כמובן השיא של התודעה הזאת, זה הצבא. מישהו שלח לי יוטיוב על קצין שאומר, חבר'ה, אל תשימו לב לכל הדברת בתקשורת, מלחמה, מלחמת אזרחים, שטויות. אנחנו פה יחד. אז מסע אלונקה, מעל אלונקה, תחל אלונקה, דתי, חילוני, שמאלני, ימני, אין שום הבדל, אין. אנחנו עם אחד. שכוח. אני אומר את זה כל הזמן. עכשיו הוא יתעורר. לא, הוא לא שמע ממנו, ממני. הוא שמע מנשמתו. כלל ישראל. אז ברור, התחלת די גאולה. הערה 30. מכתב הגאון רבי יהו גוטמכר אל הגאון רבי חיים אלעזר וקס בספר שו"ת נפש חיה של הגאון רבי חיים אליהו אלעזר וקס. ישועות מלכו. יורד היה סימן ס"ו. עולת ראיה ברכת חכם הרזים. תסתכלו בעמוד ד'. זה העמוד בגב התוכן. קודם למטה, ואצלי כבר ברור שהם יקיימו ישראל, שיתחילו לעבוד אדמת הקודש בסך 130 משפחות, שתהיה התחלת הגאולה, גם כשלא ישראל ראויים לכך. 130 משפחות עובדים את האדמה, זה הקץ המגולה, זה התחלת הגאולה. למעלה. ואין ספק, זה רב יהושע מקוטנה, שו"ת יהושע מלכו, ואין ספק שהיא מצווה גדולה לעלות לארץ, כי הקיבוץ הוא התחלת הגאולה. נכון. אתם, ערי ישראל, אנפיכם תיתנו, פיכם תישאו לעם ישראל, לא, ישראל עמי, כי קרבו לבוא, באים, באים. ובפרט אתה שראינו התשוקה הגדולה, הן באנשים פחותי ערך, לא דתיים, הן בבינוניים, מסורתיים, הם וישרים בלבותם, חד צדיקים, קרוב לוודאי שנתנוצץ רוח הגאולה. איך אומרים בעברית מודרנית התשוקה? התנועה.
התנועה הציונית. אפשר לקבל משנה ברורה חלק ג' הלכות שבת, כי ודאי אתם שואלים, תודה רבה, למה 130? למה לא 140 או 150? שולחן ערוך, ריש סדיטט באר היטב סימן קטן י"ד, ויש לומר 130 פעמים אליהו הנביא קודם ההבדלה. נאמרנו הוכחה מדעית, 130 פעם אליהו הנביא, 130 משפחות, כל אחת ניצוץ של אליהו הנביא. מה המקור שלו? כנראה אריזל. מה? חידה כותב את זה, טוב, החידה, וזה, לא יודע אם זה מתחיל מהחידה, מתחיל מן האריזל. זה גם מופיע בסידור השלה. עכשיו אתם מבינים. זאת אומרת, זה קל. 130 משפחות. 130 משפחות זה קל. קל. מוצאי שבת זה, תספרו. כמה פעמים אומרים אליהו הנביא. אם כן, הרי זה עצמו מביע כבר דיו את ערך חיינו ועבודתנו. כלומר, מה שאנחנו חוזרים לארץ זה לא בריחה מפוגרומים של גויים. זה לא רוממות כבוד האומה הישראלית. זה התחלתא דגאולה. כשאמרתי התחלתא דגאולה, אמרתי את הכל. זה חדש ימינו כקדם. כקדם דוד, כקדם שלמה, כקדם. זה הגאולה. החרדים לא מסכימים שזה גאולה. זה דבר טוב, זה מצווה, זה הצלה, זה לא גאולה. אבל בלי שיש הרבה מדרגות אצל החרדים. יש חרדים מאוד מאוד אנטי ציונים, יותר ציונים, הרבה הרבה דרגות. ובוודאי חילונים לא אמרו שזה גאולה, הם לא מאמינים בדברים האלה. אף על פי שגם שם יש הרבה מדרגות. כי הגאולה שלנו, הלא סוף סוף, אינה רק פילנטרופיה. פילנטרופיה, אהבת האדם. אנתרופוס, בלבנית, אדם. פילן, אוהב. מילים פשוטות בעברית, צדקה. היהודים המסכנים נרדפים בגלות, יאללה נו, תעשה להם טובה, מקלט לאומי שיוכלו לחיות בשקט. ודאי מצווה גדולה, ודאי, ודאי, אבל זה לא רק זה, זה הרבה יותר. זה גאולה.
אינו רק פילנטרופיה, רק. כלומר, פילנטרופיה זה טוב. למה? מה? מה? זה לא טוב שיהודים יעלו לארץ כדי להינצל מרצח ומשואה ומרב ומצמא ומעלבון ומאונס וחמאס? ודאי, זה לא רק פילנטרופיה, תהיה זאת אישית, חברותית או לאומית. פילנטרופיה אישית, אני עוזר לבן אדם הזה, שכוח. חברתית, אני עוזר לקבוצה הזאת, שכוח. אני עושה טובה לעם הזה, המסכן, התנוך. יש אמרו, אוגנדה. ארץ ישראל זה נשרב, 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 לא זז. טוב, בינתיים שיהיה אוגנדה. מכוחו, מריבות עצומה, אוגנדיסטים, אנטי אוגנדיסטים. מה, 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 האוגנדיסטים, אתם מחליפים ארץ ישראל באוגנדה? לא. זה מקלט זמני. בינתיים, אנחנו בסכנת נפשות. אז בינתיים שיהיה אוגנדה. הם לא בגדו בציונות, אבל ויכוחים קשים. טוב, בסוף זה לא היה מציאותי, זה סתם רעיון שהאנגלים זרקו. פילנטרופיה כלכלית, שיהיה מה לאכול, או רוחנית, שלא נתבולל. תעשה טובה לעם ישראל, שיהיה לו ארץ משלו, יהודים עם יהודים. ולא יתבוללו בגלות, התבוללות. מדינת ניו יורק, 56% ניסו את הערובת, וזה לא אומר שכל השאר הם יהודים, הם לא מתבוללים. צרפת, 85% ניסו את הערובת. נורא. פעם אמרתי לרב צרפתי, יהדות צרפת זה אונייה מתערפת בלב ים. הוא אמר לו, היא כבר טבעה. יום אחד נפגשתי עם רבנים, מנהיגים צרפתים. לא רציתי לומר 85%, אמרתי 80%. אחד התעצבן, לא נכון. אתה מוציא שם רע, זה לא 80%, זה רק 70%. אמרתי, סחה הנחמה. מי שספרדי יודע מה זה סחה, מי שלא ספרדי שילמד. סחה הכוונה, יאללה נו, בסדר, סחה, אל תיקח ללב, אל תיקח ללב, זה רק 70%, סחה. מי שלא ספרדי, ישן אחרי השיעור, שיעור. אותם החרדים שסוברים שזה לא התחלת הגאולה, אז מה מושך אותם דווקא להישאר בארץ ולא... א', מצווה לגור בארץ, גם אם זה לא גאולה. התוספותים עלו לארץ, תלמידי הגר"א וזה. ב', זו ארץ קדושה. לכן הם פה, אבל זה לא קשור לגאולה. הגאולה מחכים, יבוא משיח, יעשה גאולה, יעשה גאולה ניסית, הרבה שיטות. אף על פי שהרב כשר, בספר התקופה הגדולה, ודאי יש פה, יש החתמה בעד חזית דתית מאוחדת. כלומר, כל המפלגות הדתיות, מפלגה אחת עם כוח, זאת אומרת, ש"ס, יהדות התורה, הציונות הדתית, יש עוד. פעם היו שתי מפלגות חרדים, אגודה ויהדות התורה, מפלגה אחת. קרוז, חתום על ידי הרבה רבנים, ובתוך הקרוז כתוב, התחלת לגאולה. ומי הרב כשר? 150 גדולים, התחלתי לגאולה. טוב, הרבה מדרגות.
טובה רוחנית שלא נתבולל. נורא מה שקורה בגלות. יש פה צרות, וזה ממשלה ויגיע ביניה. ודאי, צריך לפתור כל הצרות האלה, אבל לעומת ההתבוללות, זה גרושים. מאז השואה התבוללו 6 מיליון יהודים. קוראים לזה השואה השקטה. ואף אחד אין לו רעיון גאוני איך לעצור את זה. חוץ כמובן מלעלות לארץ. אז יש, החרדים הם לא מודעים לכך. אחד חרדי אומר לי, הנה מה חסר לי פה? תראה הרחוב שאני גר. פה חנויות בשר כשר, פה בתי כנסת, פה תלמוד תורה, פה בית ספר, פה לא יודע מה עוד. ספרי קודש, חנויות. כן. זה כמו הטיטניק שטובע, המים פורצים בפנים, ובסיפון העליון לא מודעים לחור, לא כלום, שומעים מוזיקה ורוקדים. ודאי, אנחנו שמחים על כל יהודי שניצול. אבל זה רק הסיפון העליון. למטה, הכל נמחק. אז זה הצלה רוחנית, זה פילנטרופיה. עושה צדקה, פילנטרופ. פילנטרופ רוחני. לא, זה גאולה. רוטשילד, פילנטרופ רוחני. וכלכלי. פילנטרופ כלכלי. צריך להקים יישובים שיהודים יוכלו להתפרנס בכבוד. צודק. בית ספר מקווה ישראל. ללמד יהודים לעסוק בחקלאות. הוא צודק. הברון מרוטשילד. אבל זה עוד לא גאולה. אבל זה הכשיר את הגאולה. כי אם היית אומר לבריטים, אנחנו רוצים את הארץ הזאת, והייתה שממה ומדבר, היו אומרים, מה עשיתם? לא, הנה, התיישבות, יישובים, מושבות, וזה שליח אלוקי, הברון מרוטשילד. אבל פי שהוא לא היה מדינה יהודית, כמו הרצל. הוא חשב שמה שהרצל אומר על מדינה יהודית זה הזיות. הזיות. מה סיפרתי לכם? אנשים חשבו שהרצל חולה נפש. לא כמו שאומרים, מה דחפת פה, אתה משוגע? לא. משוגע חולה נפש. בסוף הוא השתכנע שהוא חולה נפש. שהוא הוזה. הרב קוק אומר מאמר אחד, הוזה וחוזה, הבדל קטן. הלך לרופא. אמר, אולי אני הוזה, אולי אני לא בריא בנפשי. בדקתי אותו הרופא. אמר, אתה בריא לגמרי. ומהיום אני סגן שלך, מקס נורדר. אינה רק בזה עכשיו שדורינו ודורותינו הדור הזה והדור הבא אחרים יגלו מהגלות החומרית פוגרומים שואה או הרוחנית שלהם מידי פוריש קיביץ דימובסקי וקאסו לא מכיר ימח שמם לכן אני לא מכיר 31 סורר היהודים רוסים יפולנים טוב לא חסרים פוריש קיביץ איך נהגו היהודים אשכנזים שמזכירים שם כזה פוריש קיביץ דימובסקי וקאסו יש ירקו ממש אחר כך שיפשפו ברגל המקילים רק עשו פה
אני מיקל. או מידי מארסינו, מחריבינו, הפנימיים, יהודים כופרים, על ידי השפעתם בחיים ובספרות, ספרות חילונית מקולקלת, לא. גאולת ישראל מחוברת היא עם התפתחות הצדק, אבל זה נראה כבר בפעם הבאה. י' ט' שורה 4